ברור לי שהנגזרת שלי ב-X זה ב-X, ואני רוצה לדעת למה, או איך אני יכול להוכיח את זה. אז בסרטון הזה אני הולך לתת הצעה נחמדה ופשוטה להוכיח שהנגזרת שלי ב-X זה בעצם ב-X. כאן אילון פרץ מלבל אפ, בואו נעלה אתכם רמה. אני רק אגיד לפני שאני מתחיל שאם יש לכם דרך יותר מעניינת להוכיח את הנגזרת שלי ב-X, אז אשמח לשמוע עליה בתגובות. עכשיו אני אגדיר f של x זה בעצם הפונקציה שלי ב-x, שאני רוצה להגיע מה-f של x ל-f תג x. עכשיו, בשביל להוכיח את זה, מה שאני אעשה, אני אגדיר פונקציה חדשה. נגדיר אותה gx, שהיא בעצם lan של fx. אני גם אגיד שההוכחה הזאת היא מחזורית, וכן חשוב לדעת lan לפני שאנחנו מבינים את זה. עכשיו, אם אני הייתי רוצה לגזור את g של x, אז הייתי יכול להגיד קודם כל שזה לאן היא ב-x, והייתי יכול לעשות את הפעולה הראשונה להעביר על פי חוקי לוגים את ה-x קדימה. ולאן e זה אותו דבר כמו לוג של e, ולכן אני כבר בלוג e של e, אבל לוג e של e זה 1, כי e בחזקת 1 ייתן לי e. עכשיו אני יודע ש-g של x שווה ל-x, ולכן הנגזרת של g של x זה בעצם 1. אני יכול גם לגזור את gx על פי כלל השרשרת, שבעצם מה שכלל השרשרת אומר, שאם אני גוזר פונקציה, אז אני תמיד חייב להכפיל בנגזרת הפנימית. אז הייתי יכול לגזור את gx לפי 1 חלקי fx, הגדרה שלנו, אנחנו גוזרים, שמים את הפונקציה במכנה, ואז מכפילים בנגזרת הפנימית. עכשיו אני יודע מה זה f של x, f של x זה 1 חלקי ב-x, בעצם מה שעשיתי אני גוזר g של x לפי lan e ב-x, אז יש לי 1 במונה, e ב-x במכנה, ואני רוצה להכפיל בנגזרת. עכשיו, אני בכוונה רושם פה נגזרת, כי אני עוד לא יודע מה הנגזרת שלי ב-x. אז גזרתי את g תג x בשני אופנים, סבבה, אז אני יודע ש-g של x, g תג x זה 1 חלקי e ב-x כפול f של x, ועכשיו אני יכול להשוות ביניהם, הרי זה בעצם אותה נגזרת. אז אני אגיד שהנגזרת של g של x, שזה g תג x, זה 1, ומצד שני הנגזרת של g תג x זה 1 חלקי e ב-x כפול f תג x. אני אסדר את זה עוד טיפה, ואני אגיד שבגלל ש-f תג x הוא חלקי 1, אני יכול פשוט להעלות את זה לכאן, ואני אכפיל הכל ב-e ב-x, ולכן f תג x שווה ל-e ב-x, שזה בדיוק אותו דבר כמו ה-f של x, שזה e ב-x. וזה זמן טוב ל... זה לא הדרך היחידה להוכיח שהנגזרת של e ב-x זה e ב-x, אבל רציתי להשאיר את זה ברמה הפשוטה. אם הסרטונים האלה מעניינים אתכם, אז יש פלייליסט שלם של הוכחות, אז אתם מוזמנים להסתכל, וגם תעשו סאבסקרייב, ככה שכל פעם שאני מוציא הוכחה, אז אתם תוכלו לראות אותה ישר.